שמי מיכאל, מיכאל אליאב, זאת אשתי שני. אנחנו בני 27, התחלנו להתחזק לפני בערך כ-3 שנים, בזכות הדיסקים של הרב אמנון וההרצאות שלו, הרב אמנון יצחק. אנחנו רוצים לספר לכם על הנס שקרה לנו על הבוקר, נס שאין כמוהו, לתחיית המתים ממש. הלידה התקדמה מאוד יפה, מרגע שנכנסנו לחדר לידה. באמת הכל התחיל כמו שצריך, והיינו מרוצים מהכל, מההתקדמות. היה אמור להיות לידה רגילה, פשוטה, כמה שאפשר. עד שזה התחיל להסתבך עם זה שבימי שפיר היו מים קוניאליים, שזה נכנס לריאות של התינוק. זה הקשה עליו לנשום, וממש לקראת הסוף, כבר הוא היה צריך לצאת, והדופק שלו היה נעלם מדי פעם. זה היה בלחץ והרבה עזרה מהרופאים, ואני התאמצתי כמה שיכולתי. התחילו לעשות לידה כמה שיותר מהר, לדחוף שהתינוק יצא, שזה לא יפגע לו בדופק. בשלב מסוים נעלם הדופק והוא הפסיק לנשום. עוד פעם אני מבקש, התינוק הנולד שאני בת 7, השם יציל אותו שיחיה בעזרת השם. אמן. הלידה נתקעה, לא היה כבר צירים שיכולים לעזור לדחוף, רק כוח מה שאשתי הייתה יכולה לעשות. בגלל שהזמן היה מאוד קצר, כי הילד כבר לא נשם, הביאו דחוף בקום בשביל לשאוב אותו משם כמה שיותר מהר. כל התהליך הזה בערך 15 דקות, בערך 20 דקות, עד שהתינוק יצא. ובאו עוד רופאים, ועל הלידה הזאת היו בערך 4 רופאים, ועוד מילדות מסביב. המצב הסתבך, ברגע שהתינוק יצא, אני עמדתי בכניסה לחדר, ואני שומע שמברכים את אשתי, כל הכבוד, זהו, לחץ טוב, הוא יצא, אחרי שחתכו ושאבו את התינוק מבקום. בסופו של דבר, התינוק יצא, ומברכים אותה על זה. אבל אני לא שמעתי בכי של תינוק, והבנתי משהו לא בסדר, אני לא ידעתי בדיוק. מה קורה שם? בזריזות קרו את חבל הטבור וניחו אותו שם, ואני רואה כמה רופאים בלחץ מטפלים בו, ופתאום כל החדר נהיה כמרקחה ולחץ מטורף היה שם, ואני פתאום מבינה שמשהו לא בסדר עם התינוק, אז אני שואלת את הרופאים אם הכל בסדר ואף אחד לא עונה לי, ואני מחבקת את הרבנית, ואני מסתכלת עליה, והיא מרגיעה אותי ואומרת לי, הכל יהיה בסדר בעזרת השם. ואני שואלת את הרופאים עוד פעם, הכל בסדר, הוא חי? אף אחד לא עונה לי. ככה במשך כל הזמן שהם טיפלו בו, אף אחד לא נתן לנו תקווה שהכל בסדר. הם כן אמרו, מדי פעם הרופאים בודקים אותו וכבר יודיעו לכם. אף מילה מעבר לזה. אני ממש ראיתי כאילו הולכים להודיע לי שזהו חמודה, ניסינו הכל. התחלתי לבכות ואני רואה גם את בעלי חסר עונים שם בחוץ. אבל עמדתי בכניסה וראיתי פתאום מניחים מולי תינוק וצבע סגול כהה, חום כהה כזה, שהוא לא זז. אני ברגע הזה אומר, הוא לא נושם, ואני מבין שמשהו... באותו שנייה חשבתי חרב עולמי, אני יצאתי שתי צעדים מחוץ לחדר, פתאום התחלתי לא להרגיש את הגוף מרוב, כאילו ידעתי מה קרה, והבנתי באותו רגע. אמרתי לרבנית, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, אני כל כך השתדלתי כל ההיריון לשמור על עצמי, הייתי קמה בבוקר עם בעלי לשמוע את ההרצאות של הרב. שהוא חזר בתשובה, הוא נהיה חי. ולא לשמוע שירים, ולא להסתכל בדברים שלא צריך כדי שהילד הזה יצא צדיק. לא יכול להיות שזה ככה. באותו זמן, כבר בערך 15 דקות, הוא היה בלי דופק. ממש היה לי קשה להאמין למקרה, לא האמנתי
שזה יכול לקרות, שזה רעיון 9 חודשים, וכל כך אתה מחכה לזה, וזה ילד ראשון, ואתה מחכה כל כך, ופתאום מוצאים לך פשוט בוש בשר כזה שלא זז, ואתה לא יודע איך לקבל את זה. תינוק ממש יצא מהבטן, לא תינוק חי. והרופאים גם לא דיברו עם אף אחד, היו בלחץ, התחילו לעבוד מהר על התינוק ולנסות לעשות לו אחייה והנשמה, ואחד מנקה לו את הריאות, אחד לוחץ לו במקומות, אחד מכניס לו מחט עם אדרנלין ללב. כמה דקות אני לא מצליח להירגע, אבל פשוט אחרי כמה דקות פשוט התאוששתי, אמרתי לעצמי, אין, לא יכול להיות שזה קורה לנו, לא יכול להיות שזה קורה לנו. והתחלתי לפתוח באשם, אמרתי, אין, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל יהיה בסדר, דבר כזה זה רק מהרב, מהשיעורים בבוקר, של אמונה וביטחון, שפעמיים למדנו את השער הזה עם הרב, וזה חיזק אותי, וזה נתן לי כוח, לא רק בזה, בדברים אחרים גם הרבה, אני ראיתי הרבה ניסים ונפלאות, זה שינה לי את החיים, האמונה הזאת ושאר הביטחון הזה, זה שינה לי את החיים, מאלף עתה, ופה זה היה הניסיון הכי גדול שלי, ואני לא אשקר, לא עמדתי פה במיליון אחוז, אבל כשאמרתי את זה וכשאימנתי את זה, ואני הולך במסדרון הלוך קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך, אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא יכול לקרות דבר אחר, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. נכנסתי לחדר אשתי וצעקתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, הוא מחיה מתים, הוא מחיה מתים, אמרתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אמרתי לעצמי, אני אקבל כיסוי ראש, ובעלי בא לידי ואומר לי, אני מקבל על עצמי גם ללמוד 6 שעות, ואני מבקשת מהרבנית שתתקשר לרב ותגיד לו, אולי הרב יכול לברך אותנו, הברכה שלו תמיד עוזרת. אנחנו אין לנו מספיק זכויות שאלוקים יעשה לנו כאלה ניסים. אולי בזכות הרב אלוקים יעשה לנו פה איזה ניס. אילו אחיה 1,000 שנים, לא אוכל שלם תודות לו. אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה, רק שנייה, זה דחוק בית חולים. כן. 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 טוב, מה קורה שם? וכרגע מה מנסים לעשות? בסדר, אני לוקח בעזרת השם תענית 40 יום להצלתו בעזרת השם יתברך. בסדר. מי שרוצה, הילד יצא בלי דופק, תינוק שנולד. מי שרוצה לקחת עליו לרפואה, בבקשה. אשריך לחיי עולם הבא. אשתו של הרב הייתה ליד אשתי, הייתה עוזרת לו, והיא שלחה לו הודעה, והרב קיבל על עצמו באותו רגע 40 יום תענית, ועוד 2 אנשים קיבלו על עצמם שם לידו, ואני אמרתי להשם, השם, אני מקבל על עצמי 6 שעות ביום לימוד תורה, ועוד 40 יום תענית גם, אחרי ששמעתי שהרב קיבל, גם אני 40 יום קיבלתי. אשתו של הרב, הרבנית, שתהיה בריאה, צדיקה, מדהימה, כמה היא חיזקה אותי וכמה היא עזרה לי, בלי התמיכה שלה, אני לא יודעת אם היה לי כוחות לעמוד בזה. אחרי כל הקושי של הלידה, הלידה הייתה מספיק קשה, והיא עוד היה לה את הכוח לחזק אותי ולהגיד לי שהכל יהיה בסדר ושאלוקים יעזור ולקרוא תהילים. והיא בעצם נתנה לי גם את הדוגמה כמה אני צריכה להיות חזקה. אחד שלם. אחר כך בעלי בא ואומר לי, מאמי, בסדר, הכל בסדר, יש לו דופק, הוא נושם, הכל בסדר, תרגי, שמעתי אותו בוכה. ואז אנחנו התחלנו כמובן לבכות ולהודות לאלוקים, כי היה לנו פה נס גלוי, זה לא היה
היה לנו פונס גלוי, התינוק ממש היה, יצא מהבטן, לא תינוק חי. עוד יותר פלא, שחי כל כך הרבה זמן שהוא לא נשם, אחרי שעשו לו בדיקות ולקחו אותו לטיפול נמרץ של תינוקות, אחרי ייעוץ בין הרופאים, וראו שהוא לא צריך טיפול מיוחד, שהוא הכל בסדר, רק צריך השגחה קצת יותר רצינית, אבל הוא יהיה בסדר, ואין לו שום פגיעה, לא במוח, שבמצבים כאלה, בגלל שלא מגיע חמצן למוח, אז יכול לפגוע במיוחד אצל תינוק. ברוך השם, לא נפגע לו שום דבר, והוא זז, והוא בוכה כמו שצריך, ברוך השם, אין, שבח לאל, שבח לאל. הקדוש ברוך הוא הכין אותנו הרבה הרבה זמן למקרה הזה, לניסיון הזה. נס גלוי, הרופאים עצמם היו עמומים. הרופאים עצמם לא יכלו להירגע אחרי זה. והיו שם מלא הרבה רופאים בחדר, וכולם ראו את הנס הגלוי הזה. אני לא יודע איך להודות לרב, עוד לא הספקתי עוד להודות לו על החיים שהוא נתן לי ולאשתי שחזרנו בתשובה. אני כבר צריך להודות לו על החיים של תינוק שנולד, שהוא קיבל על עצמו 40 יום לזכות שהוא יחיה. אז ככה שכבר כל המשפחה שלנו חייבים לו את החיים שלנו. ובעזרת השם יהיה סנדק. בעזרת השם, השם יזכה אותנו שהרב יהיה סנדק ו... ושהרב יבחר לו שם בעזרת השם, השם שהוא יחליט, זה מה שיהיה, אנחנו לא אכפת לנו, שהרב יחליט, מתבטלים לגמרי בעניין הזה, שהוא יחליט איזה שם שהוא רוצה, זה מה שיהיה. כי זה, יש לו חלק גדול בילד הזה, זה הילד שלו בדיוק כמו שלנו, ושל הרבנית גם. ותודה רבה לכם, ותתחזקו ותקחו את זה, כי לא מובן מאליו כל הדברים האלה, כי כל יום ויום הוא... עוד מתנה מקדוש ברוך הוא. ישראל
אמנון יצחק בן מיכאל אליה. מיכאל אליה. ישמח ישמח ידעת לי מבטן אמי, תלתני להושיע עמי, נתת לי לשון לימודים. זה היום הכי מאושר בחיים שלי. ידעת לי מבטן אמי, תלת לי להושיע עמי, נתת לי לשון לימודים שכולם לך יהיו מודים. ידעת לי